בספר נחתם אליהו, של אחד מגדולי בעלי המוסר וההשקפה בדור הקודם, הרב אליהו דסלר, הוא כותב שכידוע, בגלל הגלות, בפרט שעכשיו אנחנו נמצאים בעקבת הדמשיכה, מאוד קשה לעבוד את הקדוש ברוך הוא באמת פנימית. הכוונה להרגיש בלב אהבה ויראת השם. על כן, אומר הרב דסלר, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את היום השני של ראש השנה, כדי שנוכל לעמוד בדין. ועל מה עבודתנו ביום השני של ראש השנה? כל השנה, אבל ביום השני של ראש השנה דנים אותנו על הנקודה הזאת. כך כותב הרב דסלר בספר מכתב בן ליהו, שעיקר מה שדנים את האדם זה עד כמה הוא זכה להתקרב לצדיקים האמיתיים. ככל שאדם זוכה יותר ללמוד את התורה של הצדיקים האמיתיים, להרגיש בלב קשר וחיבור עם הצדיקים האמיתיים, על ידי זה אנחנו זוכים לעמוד בדין. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.